אנגולד? אהבתי, מתוק, טעים ואקזוטי. לפני כולם, חזרנו. ערב טוב, דניאלה סמרי. את מביאה לנו סיפור מעניין ועצוב על הקשר בין הפיגוע בהר הבית לעולם הכדורגל. נכון מאוד. אייל סיטאו, אחד משני השוטרים שנרצחו בפיגוע בהר הבית בשבוע שעבר. קצת אחרי מותו נודע לנו על הקשר החזק שלו והאהדה שלו לקבוצת ריאל מדריד ולשחקנה סרחיו רמוס. הוא הותיר אחריו אלמנה וילד בן שבועיים בסך הכל. הילד נקרא על שמו של אותו כוכב רמוס. ביום חמישי האחרון נציגי תנועת אם תרצו הגיעו לבקר בשבעה, הכירו את האלמנה, הכירו גם את רמוס הקטן. בעצם התוודעו קצת יותר לעומק לסיפור הזה ועד כמה היה קרוב ואוהד של הקבוצה. ובמפגש הזה עם המשפחה, המשפחה בעצם מספרת להם, אומרת להם שהם היו רוצים לפגוש את אותו שחקן שבן משפחתם כל כך אהד, אולי אפילו לבקש ממנו איזשהו פוסט בפייסבוק או אזכור למקרה הזה. והיום בתנועת אם תרצו עושים מעשה ובעצם מפרסמים פוסט מאוד מרגש בפייסבוק. הפוסט הזה זוכה למאות שיתופים, למאות לייקים, ובו הם קוראים בעצם לעם ישראל היקר להתגייס למען משפחת סטאווי היקרה. הם הקריבו את בנם למען ביטחוננו, יחד נגיע אל סרחיו רמוס ונבקש ממנו לעלות פוסט לזכר העיל גיבור ושומר ישראל. זה דברי מדהים. הפוסט הזה. אז בעצם הם מבקשים את העניין הזה, כמו שאמרתי, הרבה מאוד שיתופים לעניין הזה. סרחיו רמוס צריך להגיד עצמו, השחקן יגיע לישראל בחודש אוקטובר במסגרת משחק של נבחרת ספרד ביחד עם מול נבחרת ישראל במוקדמות המונדיאל, ושם מנסים לארגן את המפגש הזה. אבל גם צריך להיות זהירים, כי שחקני כדורגל בכלל ספורטאים מאוד מאוד נמנעים מלהתבטא בפומבי במשהו שאפילו עשוי להיקשר כפוליטי, להיחשב כפוליטי. אצל רובם זה אפילו מופיע בחוזה, כך שזה אפילו לא עניין של בחירה אישית, אבל בכל מקרה מנסים להגיע לאותו שחקן. אנחנו גם שוחחנו היום עם שמל עזם, בן דודו של האיל. בואו נשמע אותו. האיל סיטאווי חי משם ומת ריאל מדריד. בתאריך 25/6 נולד בנו מושא אהבתו, לא נשבע שיפגוש את רמוס האגדי, ולכן קרא לו רמוס. האיל נרצח ב-14/7 ולא זכה להגשים את חלומו, אך השאיר בידינו את צוואתו, והיא להפגיש בין רמוס הקטן והיקר שלנו לרמוס הקפטן האגדי של מדריד. תודה לכל מי שיכול לעזור בהגשמת החלום של האיל. דניאלה סמרי, נקווה ש...